כעת נסתכל על המקרה הכללי. מה קורה לגוף שאנחנו מעניקים לו מהירות התחלתית V0 כלפי מעלה, הגוף עולה ויורד. מהירות V0 כללית. נסמן כיוון חיובי כלפי מעלה. אם כך נתונים, V0 הוא בעצם V0 כללי, Y0 הוא 0, אנחנו קובעים את הנקודה הזו כנקודת ה-0 שלנו, ו-A התאוצה היא מינוס G, מינוס 9.8 מטר לשנייה בריבוע, וזאת מכיוון שבחרנו כיוון חיובי כלפי מעלה. נוכל לכתוב את הנוסחאות הכלליות עבור התחזית למיקום הגוף כתלות בזמן ומהירות הגוף כתלות בזמן. המהירות VT שווה ל-V0 ועוד AT, כלומר, מהירות בזמן T שווה למהירות ההתחלתית מינוס GT. מיקום הגוף YT שווה ל-Y0 ועוד V0T ועוד חצי AT בריבוע. מיקום הגוף כתלות בזמן הוא 0 ועוד V0T מינוס חצי GT בריבוע. כלומר, Y של T הוא V0T מינוס חצי GT בריבוע. כעת נבחן מהו זמן ההגעה לשיא הגובה, עבור מהירות התחלתית V0 כלשהי. רגע ההגעה לשיא הגובה זה אומר מהירות 0. נסתכל על הנוסחה הזו, נציב ב-VT 0. אם כך, 0 שווה ל-V0 פחות GT, וזמן ההגעה לשיא הגובה הוא V0 חלקי G. זהו T, הגעה לשיא הגובה. מהו זמן התנועה הכללי? את זמן התנועה הכללי נוכל להוציא מהמשוואה השנייה, Y של T. ברגע ההגעה חזרה לקרקע, ה-Y הוא שוב 0, אז 0 שווה ל-V0T פחות חצי GT בריבוע. V0T פחות חצי GT בריבוע, וקיבלנו משוואה ריבועית. המשוואה הריבועית הזו, שני שורשים. T שווה ל-0, השורש שלא מעניין אותנו, והזמן השני הוא T שווה לפעמיים V0 חלקי G. בדיוק זה לפעמיים זמן ההגעה לשיא הגובה. כלומר, זמן התנועה הכללי הוא שווה ל... V0 חלקי G בעלייה ועוד V0 חלקי G בירידה. נרצה להסתכל כעת מהי המהירות ברגע ההגעה לקרקע. את המהירות ברגע ההגעה לקרקע נוכל לקחת מהנוסחה למהירות כתלות בזמן. בזמן נציב את זמן התנועה הכללי. VT, כלומר המהירות הסופית, היא V0 פחות G כפול פעמיים V0 חלקי G. נצמצם G ו-G. וקיבלנו V0 פחות פעמיים V0. זמן התנועה הכללי הוא פעמיים V0 חלקי G, והמהירות הסופית היא פשוט מינוס המהירות ההתחלתית. כלומר, יש לנו את המהירות ההתחלתית רק בכיוון ההפוך. כעת נבחן את הגרפים. איך נראים הגרפים של תאוצה כתלות בזמן, מהירות כתלות בזמן ומיקום כתלות בזמן? קל ביותר זו התאוצה. התאוצה במהלך כל התנועה היא קבועה ושווה למינוס 9.8 מטר לשנייה בריבוע. A כתלות ב-T, יש לנו קו ישר שהגובה שלו הוא פשוט מינוס G. מהירות כתלות בזמן, נסתכל על הנוסחה VT שווה ל-V0 פחות AT. זו נוסחה עבור משוואה שהיא משוואה לינארית. כלומר, הקשר בין המהירות לבין הזמן הוא קשר לינארי עם שיפוע שלילי, השיפוע הוא מינוס G. ב-T שווה ל-0, המהירות היא V0. אנחנו מתחילים מהנקודה V0 ופשוט יורדים. הנקודה הזו היא הנקודה שבה המהירות של הגוף היא 0, בדיוק הנקודה של שיא הגובה. נעבור כעת לגרף של מיקום הגוף כתלות בזמן. Y כפונקציה של T. הגוף מתחיל מהנקודה
0. כלומר, אם נציב t שווה ל-0, נקבל 0 פחות 0, y ב-t שווה ל-0 הוא 0. הגוף גם חוזר לנקודה 0, כלומר, אנחנו מצפים למשהו שמתחיל ב-0 ומסיים ב-0. עבור זמנים קצרים מאוד, האיבר v0t הוא האיבר הדומיננטי. באופן כללי, החצי gt בריבוע הוא הדומיננטי לכל התנועה. v0 חיובי רומז לנו שבהתחלה המיקום יתחיל כלפי מעלה. מינוס חצי gt בריבוע מספר לנו שיש לנו כאן פרבולה בוכה. כלומר, בסך הכל, הגרף נראה בצורה הזו. גרף סימטרי לחלוטין סביב הנקודה של C הגובה, שהיא T שווה ל-V0 חלקי G. הזמן הכללי של התנועה הוא פעמיים V0 חלקי G. אז מה היה לנו כאן? תנועה אנכית זהה לחלוטין לתנועה אופקית. אפילו במידה מסוימת, קצת קלה יותר. בתנועה אנכית תמיד תופיע תאוצה של 9.8 מטר לשנייה בריבוע. נשתמש בדיוק באותן נוסחאות שפיתחנו עבור תנועה אופקית. רק ש-Y יחליף את X. תאוצה חיובית או שלילית? הכל תלוי בכיוון החיובי שבחרנו. אם בחרנו כיוון חיובי כלפי מעלה, התאוצה תהיה תאוצה שלילית. בחרנו כיוון חיובי כלפי מטה, התאוצה תהיה תאוצה חיובית. באמצעות שיטת חמשת השלבים נוכל לפתור כל בעיה. שלב ראשון, נצייר ציור. שלב שני, נבחר כיוון חיובי, למעלה או למטה. שלב שלישי, נתונים. אלו הם תנאי ההתחלה. שלב רביעי, פתרון. שלב חמישי, חשוב מאוד מאוד. נחשוב, תמיד כדאי לעשות את זה. בעזרת חמשת השלבים, שום דבר לא יהיה קשה מדי. אז שיהיה לנו בהצלחה.